ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. כולם יעשה שלום, חזק יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, ועל כל ישראל. ויעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. חזק יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. ויעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. איפה כפיים לאוהד? החלק הבא נקרא שבע ברכות. לפני כ-1800 שנה דיברו שבע ברכות. מטרת השבע ברכות לאחל לכל זוג שמתחתן הרבה אהבה ואחווה. אמן. שלום ורעות, ילדים ובריאות, פטירה וריהוט. שאומרים סתם למרנן, מה אומרים? היי, בואו נשמע אתכם, בבקשה. אבל סברי מרנה. היי. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נברא בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נברא לכבודו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, יוצר האדם. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמותו, בנותו ואזרחית לו עדות בדמותו, ויתקין לו ממנו בניין עדיי עדיי. ברוך אתה אדוני, יוצר האדם. אמן. תוס תסיס ותגל עקרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. אמן. שמח ששמח נעים אהובים, כשמח החיים שלך וגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני, משמח חתן וחלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה. חתן וחלה, אשר ברא ששון ושמחה. חתן וחלה, גילה רינה ריצה וחסה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. אשר ברא ששון ושמחה, ששון ושמחה, חתן וחלה, גילה רינה ריצה וחדווה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. נראה אדוני אלוהינו, שמע ברא יהודה ופוצות ירושלים. כל ששון, כל שמחה, כל חתן וכל כלה. זה כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל מתפלות חתנים מחופתם ומעורים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני, משמח החתן עם הכלה. אבל לברכת הגפן שתה, תן בבקשה לבן שתה לחיים. בבקשה עכשיו תשתה, תשקה בבקשה את ריקי. הרי בבקשה עד הסוף, למעלה למעלה למעלה. לא, לא רואים בצילומים כלום. לא, לא, תרים את ההינומה עד הסוף. עכשיו תשקה ככה, יהיה מתוק לריקי מאוד, עד 120, לחיים, אמן. אבא לחיים, ודוד לחיים, בבקשה. בבקשה לחיים. ועכשיו, הכוס השנייה, הכוס של ברכה ופריון.
והיא מיועדת אך ורק לנשואים. מי יש? אחד שאין לו ילדים, קוראים לו משה, אומרים משה. לגימה ימינה בפה יהיה לו בן, הכי רצינות שבעולם. לגימה שמאלה בפה תהיה לו בת. שניים באמצע יהיה לו תאומים. שימו למשה תאומים, מה אכפת לך? ועכשיו לכבודה של ירושלים, שמחת חתן וחלה זו מצווה גדולה. שתיים, שלוש, ושבחי ירושלים את אדוני. אללי אלוהי תקיע. שבחי ירושלים את אדוני.